מזל טוב. מה? מה יש לך שאלה? למה עושים את שלוש קיפולים כאן? שלוש הקיפולים על האצבע האמצעית. אתה זוכר את הפסוקים שאומרים כשהם עושים את השלוש עיגולים סביב האצבע האמצעית? וירסתיך. וירסתיך לי לעולם, נכון? מה זה וירסתיך? וירסתיך זה כמו טבעת של קידושין, נכון? אז איפה עושים את הטבעת בדרך כלל בחתונה? על האצבע האמצעית. על האצבע, נכון? זה כמו קידושין, שהקדוש ברוך הוא מקדש אותנו. זה כמו שאנחנו אומרים בקבלת שבת, לך דודי לקראת כלה. שהקדוש ברוך הוא זה כמו החתן, ואנחנו זה כמו הכלה. אז זה ביטוי לאהבת עולם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כשאתה מניח תפילין, אתה צריך להרגיש את אהבת העולם של הקדוש ברוך הוא אליך, אלינו, אל כל העם ישראל. ויהיה רצון שבאמת תרגיש את האהבה הזאת. יש כתוב על דוד המלך שהוא היה אומר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. הוא אומר, אני הרגשתי תמיד שאני כמו תינוק בידיים של אימא שלו, כגמול עלי אמו. כך הרגשתי. הייתי כל הזמן עוצם את העיניים ומדמה בנפשי את החיבוק הגדול שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. את האהבה הגדולה, את אהבת עולם שהוא אוהב אותנו. לפעמים זה לא קל. כשקורה אסון בעם ישראל, אז קשה לפעמים להרגיש את האהבה הזאת. אבל אנחנו מתאמצים, גם דוד היה צריך להתאמץ הרבה, אבל בזכות זה זכה למלוכה. יהיה רצון שנזכה למלכות בדוד, מתוך הרגשת האהבה הגדולה הזאת.